שלום וברכה, סטימאל פוליקו, חברים יקרים, אני רוצה קודם כל, תרשו לי, להודות למורא העולם על הזכות להיות פה עמכם היום. אני תמיד אמרתי, ואני אחזור על זה כדרכי בקודש, אני לא מרגיש ראוי להיות פה ממולכם, ובכלל לנסות, לנסות לייצר את היהדות המפוארת, אבל מזמינים אותי, ואני זוכה, ואני זורם עם בורא עולם, משתדל להתפלל לפני בורי שיהיה לי סייתא דשמיא מיוחדת, כדי שאנחנו נעביר רעיון בסיס להכנה לקראת היום האדיר חג הפסח. ולכן הייתי רוצה להגיד רעיונות שבדרך כלל לא אומרים, כלומר יבואו מרצים אחרים, רבנים גדולים, שהם ידברו על הלכות, על, על עניינים שמוכרים יותר, אבל אני משתדל, היות ובאתי מעולם של גויים, כנראה יש לי הסתכלות קצת שונה, ואני שמח מאוד שהשם שהשמציקה אותי לעשות את המעבר הזה בין גוי ליהודי. זה כמו להבדיל, במגרש מסתכלים הצופים מלמעלה, והם רואים את הבן אדם הפנוי, כן, אבל אתה לא בפנים. אלה שמשחקים בפנים, רואים אחרת, רואים ראשים. אז הסחוט שלי, שבאתי מבחוץ וצפיתי על עם ישראל מבחוץ, והיום אני רואה את עם ישראל בפנים, אבל היות ואני היום כביכול משחק כמו כל השחקנים, <אז>, אז שוכחים איך היה נראה מבחוץ. אז לכן, כהכנה לפסח, אני רוצה להגיד שזה מעניין מאוד להסתכל על זה שהחג הקרוב לפסח, וכמעט אין בכל השנה דבר כזה, שפורים נמצא במרחק של 30 יום לחג הפסח. ומה הסיבה? מדוע? כי אף על פי שהם קרובים בזמן, הם הכי רחוקים. מדוע? כי פסח התברר שזה התחלת השנה, חודש ניסן, ובעצם בפסח היה התגלות ניסית, היה ברור לעם ישראל, למקבלי התורה, שהיה בורא עולם, שנמצא בורא עולם איתנו, שניסים גלויים, אבל מעניין שבדיוק כמעט סוף שנה, מגיע לזמן של אסתר, שנצטרך מגילה לגלות את האסתר, ושם אין את הניסים גלויים. אתם יודעים בדיוק את הפרטים שנמצאים בפורים, שהכל רמז, אפילו מלך, מלכו של העולם, הכל ברמז, הכל רמוס. כאילו מתאמצים כדי לגלות את הניסים. אף על פי... הייתי אז בלוס אנג'לס, בחור שואל אותי, אומר לי, הרב, מדוע הבדון הזה כאלה, כזה אסתר, כל כך הרבה... אמרתי לו, עקי הוא שאל, ברולנקי יכול מתרחק. אמרתי לו, לא בדיוק. אלא לצערנו הקליפות, הטומאה, שאנחנו בעצם שוכחים שאין עוד מלבדון בקולולוקיות, אז זה הרבה יותר קל לגלות בתוך העולם הנסתר, אותו אסתר, סוף שנה, תזכרו שנה מלשון שינון, והבורא מרחם עלינו ונותן לנו תחנות, השנה פסח, כנראה זה הכנה להתחלה, להבין, הבורא מרחם עלינו ונותן לנו עוד הפעם הזדמנות שלא תהיה אמונה סתמית, אלא תהיה כביכול מעשית, שנרגיש את זה. ולכן אחד מה... מטרות החיוניות בפסח זה שאנחנו נצליח להעביר לילדים הקטנים האלה המחשה. היו עדות שניסו אפילו להתלבש כאילו יצאו ממצרים ועשו הופעה. מדוע? כי ידעו שזמן פסח זה בעצם, כן, לקרב, לתת הרגשה מוחשית לילד על יציאת מצרים. לכן, לכן אתה אומר, זה, המר, המרור, זה, זה. כשם שביציאת שב, מצרים ככה היו. זה לי, ראו, ראו, היה ברור להם. אבל במשך הזמן, עובר הזמן ואנשים לא מאוזנים, מתבלבלים ומגיעים למסקנות לא נכונות. אני אגיד את זה אחרת. החטא, החטא ב, ביציאת מצרים, חטא העגל, זה לא מובן לה, להמון אנשים. איך זה יכול להיות? דור דעה. חטאו, וזה לקראת הפסח, זה הכנה לפסח, אוקיי? אז איך זה יכול להיות? ענקי עולם ראו כאלה ניסים, איך חטאו? אז שמעתי הסבר כל כך נפלא, שהוא פשוט, אבל הוא עמוק. מה בדיוק קרה? ברגע שיש, אחי ורעי, ודאות, ברגע שראו את הניסים הגילויים, אולי נחבר את זה לילד שהוא בייבי, נולד, ואז אצלו המושגים מאוזנים, מושג... ודאות, ודאי לא שאבא שלו הוא אבא שלו ואימא שלו, אין לו שום ספק. אבל ברגע שאיזה מישהו יגיד לו איזה מילה, לו ספק, יגידו לו, תשמע, לא בדיוק ודאי שהאמא ואבא שלך, אתה מכיר, אני זוכר שראינו שהביאו איזה קובצה, איזה ילד מבחוץ, וזה היה אתה, אז הילד הזה, אף על פי שלא יאמין, לא ירצה להאמין למה שהוא שמע, אבל אם הצליחו להכניס לו ספק, אחוז אחד, אותו אחוז הפך את הביטחון שהיה לו על אביו ואמו, הפך אותו ל-100 אחוז לא ביטחון. כלומר, לכן עמלק, דרך אגב, הוא ידע שהוא הולך להפסיד, אבל הוא ידע את הסוד עשה לצרנו. שמה? שאפילו שאתה רק ת, תטיל ספק כהוא זה. המינימום, הגרם הכי קטן, במושג, לדוגמה, ביטחון כלפי ההורים, אותו ילד, מה עשו לו? מה, פגעו לו אחוז אחד? לא, פגעו לו מאה אחוז ביטחון, שמה? כי למה? כי תשעים ותשע אחוז. זה לא מאה אחוז. ואם זה לא מאה אחוז, אז אין מאה אחוז לא ביטחון. וזה בדיוק מה שעשה עמלק. וזה בדיוק מה שקורה במשך חיינו בתוך השנה. הבורא נותן לנו בחסד עליון, תזכרו שנה מלשון שינון, הזדמנויות, תחנות בשנה, כדי שאנחנו בחוכמה ניקח את, ה, את הכלים האלה הבנתיים, כלומר, מושג, אמונה, ביטחון, שמחה, כל המושגים, שזה בעצם כלים. ואם לא נשמור על האיזון של הכלים האלה, אנחנו נצליח להגיע לסוף שנה עם מסתר. ונצטרך איזה נס פורים כדי, בור עולם מציל אותנו מח... מחדש כדי להוביל אותנו עוד הפעם לחג של פסח כהכנה. אם כן, אותו ילד שפוגעים לו בביטחון, אפילו כהוא זה, זה מספיק לערער לו את המאה אחוז. ודרך אגב, הכל מושג אותו דבר. 99 אחוז כשר, זה 100 אחוז לא כשר. כלומר, כדי שדבר יהיה מושג מושלם, הוא מתחיל ב-100%. אם ככה, אז תשאל, כי בעצם שאלו אותי, מישהו שעובר כרגע תקופה לא קלה, כי יש כאלה אנשים צדיקים, תמימים, שעבדו את השם בשיא התמימות, וככה הם גדלו. ההורים דאגו שהאיזון לא תיאפר, ואז מגיע גיל, לא משנה כבר איזה גיל, שפתאום מקבלים כאלה הפתעות. למה? כי הבורא מרחם עלינו ונותן לנו בספונטניות. את המושגים ואיזון, כמו שאמרתי, אמונה, ביטחון, אהבה, שמחה. אבל במשך השנים אנחנו צריכים להמיר את מה שקיבלנו חינם, וכמה שהיה חינם זה היה קשור לרגש שלנו. במשך החיים, החבר'ה, אנחנו עוברים כאלה ניסיונות, כי הבורא רוצה לפעמים לקחת מאיתנו את מה שקיבלת חינם, את אותם מושגים, את אותה אמונה, כמו שאני, קרה לי. אני אספר לכם משהו אישי. עד <laughs> גיל, לפני כמעט עשר שנים, הייתי יראה השם. כשהייתי גוי הייתי יראה השם. ידעתי שיש דין ויש דיין. שנים, שנים. ואחרי שהתגיירתי, הייתי הרבה שנים יראה השם. אני זוכר שבתפילות לא רציתי לעשות עושה שלום במומיו, משום שהתענוג שלי עם התפילה, עם בורי, הקשר, הרגשתי, שהייתי שמה, לא רציתי לרדת כביכול לעולם הזה. ויום אחד הכל נעלם. לא קשור ליהדות הזאת, לא רגשי, הייתי מתנדנד כמצוות אנשים מלומדה, והייתי שואל את עצמי, איך זה יכול להיות? לא, זה לא הגיוני. הרי אם אני בעלייה, כל הזמן בעלייה, פתאום יום אחד, זהו, אני לא קשור ליהדות הזאת, זה לא הגיוני. ואז שאלתי את בורי, איך זה יכול להיות? אם כן, מדוע? אני מקבל תשובה מבורי. תשפטו אתם, אם זה בורא עולם, מי שדיבר איתי. וככה אני שומע שבורא עולם אומר לי. אומר לי, תשמע, יהודה פרץ, אתה יודע למה, למה זה קרה? כי אתה התגיירת, כי רצית יהדות. אתה נהנית עם היהדות הזאת. כלומר, כל היהדות שעשית, עשית בשביל עצמך. זה בסדר, זה מדרגה. זה בסדר. עכשיו הגיע זמן... שאולי תתחיל להוכיח שאם תעשה משהו הכי קטן, היות ואתה לא רוצה ואתה לא קשור רגשי ליהדות הזאת, זאת, הפלט... זאת הפלטפורמה כדי שתתחיל להוכיח שאם בכלל תעשה משהו, תעשה בשבילי 100%. זה המושג לשם שמיים. ואז הבנתי ואמרתי ליבר העולם, תודה רבה, הבנתי בדיוק מה שצריך להיות עכשיו. מישהו אומר לי גם, באז ההרצאה, אומר לי, אני כבר עייף, עשיתי תשובה, אני בעל תשובה, אני מתאמץ, אני עולה, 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 פתאום יום אחד, אני לא קשור ליהדות הזאת. זהו, קשה לי, אני, קשה לי עם זה, איך זה יכול להיות? אני עובד את השם, יום אחד, זהו, אני נעלם. אמרתי לו, אתה יודע, אם כן, מדוע? כי הבורא ברוב אהבה אליך, ראה הרי המצוות הם בוראים שי לבורא עולם, וכאשר אתה השלמת עם המצוות שלך את השי, שאתה היית אמור לעשות לשם שמיים בשביל בורא עולם, אז הבורא לוקח את השי וקורא למלאכים ואומר להם, תראו, בואו, בואו תראו מה אברהם עשה. תראה איזה שי של מצוות הוא עשה. ואז לכן בורא עולם, מה הוא עושה? לוקח את השי שלך, משאיר אותך כאילו ריק. מדוע? קודם כל, לסיבה אחת, ראשונה, כדי ש... שיהיה לך סימן שאם יום אחד אתה בעלייה ועלייה ופתאום אתה לא מרגיש קשור ליהדות הזאת, זה על מנת שתגיד, או, oh, בורא עולם מאותת, ואם הוא השאיר אותי ולי כלום, סימן שהוא לקח את מה שעשיתי, את כל המצוות, את השי שבראתי, ואם כן, מדוע ה כזה, נפילה כזאתי? כי כפון צרה אגרה. הבורא, הבורא רוצה לתגמל אותך לפי ההתאמצות. כי אם אתה מגיע למצב שאתה כבר התרגלת למצוות, וקל לך לעשות אותם, בסדר, אתה תתגמל לפי מה שאתה מתאמץ. ולכן, מה הוא עושה, בורא עולם? נותן לך הרגשה של דאון, של איפה, שכאילו אתה נמצא במקום אחר לגמרי, כדי להגיד לך, בני האהוב, אני לקחתי את השי שעשית בשבילי, בוא, נותן תל, לך מתנה, עוד מתנה, שמה? תתאמץ כדי שעוד הפעם תגיע מעצמך לאותן השגות, לאותן מדרגות, וככה אנחנו מכינים את עצמנו לקראת הפסח. פסח זה זמן בין פורים לפסח, זמן שהכנה, הכנה מנטלית, כדי שלא נעבור עוד הפעם פסח, פסח, זה יום שאנחנו מגיעים לשמה וצריכים להיות עד כמה שניתן. יהיה לנו את הזכות להיות עם מוחות חדשים. חבריי, המלחמה היא לשבור את הרגל, שלא נהיה באותה פעם ללא הכנה מנטלית ורגשית לאותם ימים אדירים. אף על פי שבועי עולם, מה הוא עשה לנו? אנחנו, אתם יודעים, יש מושג עלייה לישראל, על נכון? עלייה לישראל. על יצאנו ממצרים, הכנה לפסח, לצאת ממצרים. מה זה מצר בהשגה, אוקיי? אם כן, אם זה יציאת מצרים, מצר בהשגה, אז, אז ולא, לא ניתקע במדינות מסביב ישראל. הבורא רוצה שנגיע לעלייה לארץ, לישראל. כי אם לא נצליח להגיע לפה, אנחנו ניתקע בסוריה. מה זה סוריה? סוריה. אנחנו לפעמים לא נמצאים בהרגשה עם בורא עולם. אנחנו סער ים. יש שתי מערכות, התפיסה, ההבנתית, השכל. בדרך כלל, מי שלומד תורה, ודאי שהוא מכיל את המערכת הקוגניטיבית, ההבנתית, השכל. אבל לצערנו, לצערנו, אם לא נעבוד על ההרגשה, אנחנו, אף על פי שיש לנו מחוברים ויודעים שיש בו לא לעולם עם השכל, הרבה אנשים דואגים אפילו לפרנסה, ומדוע? כי אם הם לא מפנימים ידע להפנמה על ידי הרגש, אנחנו נתקעים בשכל. ולכן אנחנו נמצאים בגדר מצוות אנשים, בלומדה אני מדבר על עצמי ראשון, וככה זה הכנה ליום אדיר של פסח. כלומר, אחי ורעי, אם לא נעשה הכנה עכשיו, רגשית, כדי להגיע לפסח עם הפלטפורמה הנכונה שזה הרגש, אנחנו לא נצליח בליל הסדר להעביר לילדים שלנו המחשה מוחשית של זה זה. בזמן שמרור נמצאת על השולחן, אם זה רק עם שכל, הילדים קולטים שהאבא מחובר שכלי לדבר, אבל לא רגשי. ולכן הרבה אנשים לפעמים מחפשים מחוץ ליהדות כל מיני מזון לרגש, כי לצערנו מרוב הרגל, וחלילה אני לא רוצה להישמע כאילו לא פוגע בכבוד עם ישראל, כאילו לא נשמע שחלילה היהודים הם לא בסדר. לא, לא, זה לא קשור ללא בסדר, זה קשור למה שקורה, שאם נעשה הכנה בימים האלה, רגשית, כשם שככל שאתה מפנים רעיון רגשי, כאשר אתה מדבר על הנושא, האנשים מפנחים, מרגישים, מרגישים איפה אתה מונח. אני עובד על זה, אני לא אומר שאני שם מאה אחוז, אבל על הבעיה שנזכה כולנו לעשות הכנה, ועל ידי זה, על ידי אותו הכנה נזכה להיות כלי ראוי להשראת השכינה ולגאולה פרטית, כדי להיות בגאולה שלמה קרוב עם עם ישראל, עם, עם כל העולם הזה, עם משיחת עדכנו, אמן כנצון.